היא כוכבת על, יש לה פמליה של 150 איש, והיא תמלא את בלומפילד פעמיים. זה הצפי. בגיל 71, ברברה סטרייסנד באה לישראל, זה עדיין מסתבר שזה עדיין לא מאוחר מדי בשביל הקהל המקומי, ומי שליווה אותה בשתי הפגישות הראשונות שלה היום הוא כתבנו יונתן ריגר. שלום לך, יונתן. ערב מצוין, אורן. עושים לה כבוד. אנחנו נמצאים באוניברסיטה העברית, לפני כמה דקות הסתיים כאן טקס... כן, כן, עושים לה כבוד באוניברסיטה העברית, הסתיים כאן לפני כמה דקות טקס הענקת תואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד. הדוקטור סטרייסנד נתנה נאום ראשון כדוקטור, עם מסר חברתי נוקב, אמרה שכשהיא קוראת על נשים בישראל שאסור להן לשיר בציבור, שכשהיא קוראת על נשים בישראל שנאלצות לשבת מאחורה באוטובוס, או נשים שאסור להן להתפלל בכותל, זה חורה לה מאוד. היא כן סיפרה על הקשר האישי העמוק שלה עם האוניברסיטה, שיש כאן אגף על שם אביה שהיא תרמה לפני 30 שנה, וסיפרה על הילדות שלה בישיבה בברוקלין. בואו נשמע את הקטע הקצר הזה מהנאום. And I remember being 5 years old in yeshiva, and we were told not to say the word Christmas out loud. So when the teacher left the room, I would say it over and over again, while I prayed that God wouldn't strike me dead. And maybe that's why I got D in conduct. סטרייסנד עוד לפני זה, אורן, פגשה יחד עם הנשיא פרס, פגשה סטרייסנד יחד עם הנשיא פרס ילדים מעמותת Make a Wish, ילדים שחולים במחלות קשות. אחת הילדות שרה לה, סטרייסנד מאוד התרגשה ואמרה לה שמחר, כשהיא תשיר לפרס את אבינו מלכנו ביום הולדתו, היא תחשוב על הילדים האלה ועל התקווה שיש לה מהמדינה הזאת. יפה, יונתן, תודה רבה לך. בהמשך התחזית וגם